Bon, tu as le combo, Pluto, Krablau, Kibbutz, Megiddo. Yeshoto Akol, Yeshoto Meluna, Yeshoto Etsem, $1,000 Bank, Yeshoto Mercedes, Yeshoto, Lawan. הכל יש אותו, אבל הוא בודד כלב, בן כלב, הוא נמאס אותו לשבת לבד. מה מוקם, מאיפה זה מביא את הספרונים זה? אני שבוע, לפני שבוע, בואו שבועים, הולך פתאום, רואה ספרייה עקרונית, הכל ספרים בחינם, בלי כסף, הכל לקחתי. מה מוקם, מה נותנות בלי כסף? כמו מתנה ביום הולדת? לא בלי כסף, זה כמו הלוואה בבנק. אתה לקח, אתה צריך להחזיר זה, אחר כך לקח ספרייה חדש. ידע ויטלי, מה אתה מבין גדול? ספרים, ספרים, אתה מה זה? חיים פחמן, ביאליק אתה. המוקם מטומטם. מספיק עושה ככה ככה ביד. לך, עושה במקלחת, דבר. מה קרה אותך, דדה ויטלי? אני גפיצה מסבתא מזול, אתה עושה במקלחת כבר פעמיים בחודש. מה אני, קומקום פיג'אן, כלב בן כלב? אני משלם זה מים. הולך עושה מקלחת. או, כלב בן כלב.